חברים וחברות יקרים, אני מאחל לכל אחד ואחד שנמצא כאן, גם לדותם ולבן, להרגיש את ההרגשה שאני מרגיש עכשיו. תהיו בריאים עד 120 לכל אחד ואחד מכם, ההרגשה היא פשוט נפלאה. המחזה, מחזה אימים, אין מילים לתאר, אין מילים לתאר. וואו, וואו, וואו. אני רוצה להגיד לכם שזה אחד ההתרגשויות החזקות ביותר בחיים, למעט החתונה. בבקשה. תודה רבה לכולכם, תודה רבה לכל החברים שלי שבאו, לדודי, למוטי. תודה רבה לדותן ולבן שאפשרו לנו לעשות את המעמד החגיגי הזה. תודה רבה לג'קי, תודה רבה לכל אחד ואחד שהגיע. תודה רבה למומי שהגיע מנתניה. כל הכבוד למומי שהגיע מנתניה, אני אוהב אותך. הוא כאן איתנו באיזה מקום. דודי הגיע מהרצליה. בראשי הגיע מירושלים. מי הגיע מירושלים? בראשי הגיע מירושלים. וואו. מה? הנה בובי, יום מחיאות הכפיים לבובי. האיש שלנו. חבריה, 3 ימים באילת עשו את שלהם, אין מה להגיד. שרון הגיע מתל אביב. רק אני... אז באמת, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב, הרבה בריאות. אנחנו בגיל שהבריאות דרושה לנו, ושתמיד תהיה שמח, ושתמיד תחייך, ושתמיד תשמח את כל מי שאיתך, ושיהיה לך טוב עם הילדים, ובריאות, והנאה, ואושר, וכיף, ושתמיד תהיה איתנו, ואוהבים אותך כולם ללא יוצא מהכלל. אני לא מכיר מישהו שאפילו לא מסמפת אותך, אבל באמת, מרקדת. אני לפחות אוהב אותך מאוד. אני בטוח שג'קי ייצג את המועדון בכבוד, וג'קי אמר דבר חשוב עכשיו. אני אמרתי לו שאני מאוד נרגש, אז הוא אמר לי, אל תדאג, אתה במשפחה. אז אני רוצה להגיד לכם שאני מרגיש במשפחה. אני מודה לכל אחד ואחד שיושב כאן, אמנון, נחמיה, יוסי, גרשון, סלחו לי את מי שאני לא זוכר אותו בשמו, את כולם, לכל אחד ואחד. אני רוצה להודות, רונן, שהיינו גז, תן גז ותרגיש בטוח. לכל אחד ואחד מכם, כן, גם אתה אודי חמודי, ואתי ואלכס, מוטי אתה לא, ג'ו ורעייתו, כמובן הגברת שהגיעה במיוחד, הגברת שמואל, איפה מחיאות הכפיים, אופירה וספיר וג'קי הקטן וג'קי הגדול. מודה לכל אחד דיוויד, לכל אחד אורדן, לכל אחד ואחד שהסכים לקבל אותי למשפחה הזאת, כי במשפחה הזאת אני מרגיש בטוח, במשפחה הזאת אני מרגיש שמח, ושיהיה לחיים ושיהיה לכם רק טוב והרבה שמחה בחיים. רגע, אני רוצה להגיד, מרים, אתם יודעים, אומרים אחרי כל גבר יש אישה אחריו של חלום. אצלי זה לא אישה אחריי, אצלי זה אישה לצידי. אישה לצידי במשך כל השנים, שסובלת אותי בהגמויות מהבית, שסובלת אותי שאני עסוק, והיא צריכה איכשהו לדעת להסתדר. אז אני מודה לך מכם, כולם נעים את הכוסיות הטבעית גבוה, למעלה. גם אתה בשם אשתי היקרה מרים, בשם ג'קי, יושב ראש מועדון בורמן, בשם אושיקו שר התרבות, בשם בראשי שהביא את שר התרבות לכאן, בשם כל אחד ואחד מכם שאני אוהב אתכם עד נפש. אין לכם מושג כמה, אין לכם מושג גם למה. אולי למה כן, בן מחזור, איפה בן מחזור? בן מחזור הצלה. חבריה, הבחורצ'יק הזה היה איתי בטירונות 3 חודשים, ישבנו באותו חדר, ורק בטיול שעבר עלינו על זה. לחיים!
Darling, so you know, I'm ready. Take my hand, take my life too. For I can't help במחזור ג'קי הגדול הוא הכל יכול אין לי פשוט מילים Take my Take my life, for I can help falling in love with you. וזה הסיום, תתכוננו לכתיים. For I can help falling in love with you. Thank you. תודה רבה. תודה רבה למוני. אם את עדיין אוהבת אותי, אני נשבע, אהיה כל מה שבא, אני אתן במתנה כל סודות הנשמה, אם את עדיין אוהבת אותי.
סוכי, זמר לדידודו, אבל רבותיי שם נדבור. נגדו לי שיר שמח, הלב שלי פורח, נגדו לי אור האור. דיילי, שים לב למילים. אני רוצה לברוח, אני רוצה לברוח, אני רוצה לברוח, היי ברוח. היי ברוח, יחד לכולם, ותחיל מלא במבואי, תנו נגדו לי שיר. יש סיפור למסופר אני חושב שתישאר צעיר לנצח. אתה אבא לילדים, יש כאן אדם מקסימה שחיילת בצבא ואתה צעיר ברוחך, תישאר כזה יקר שלי, אל תשתנה בכלום, אתה בן אדם מיוחד, נשוי לאישה מיוחדת במינה שהספקתי להכיר, שיהיה לכם זוגיות מאושרת, שיהיה לכם יום הולדת שמח יקר שלי, עד 120 אנחנו אוהבים אותך. הגעת בזמן. שמי, הגעת בזמן לנאומים ולברכות וגם למתנות. אמרתי לו מה, ואז הוא קוראים לו ביבי, אמרתי לו בראש, אז באמת שאתה בן אדם מקסים, אתה במיוחד עושה שמח לכולם, ועל זה תבורך, זה הדבר ששווה הכי הרבה. ומירי המקסימה, עזר שנגדך, שתמיד שם נמצאת ונותנת לך את עליתי הבמה. על 650, לא רציתי לרדת. נשבתי בקסמיו של הכלי, האופנוע. נשבתי בקסמיו, ואחרי איזה 10 קילומטר אמרתי לו, טוב, שלום, כך, הוא אומר לי, למה, אתה רוצה עוד קצת? אמרתי לו, אם אפשר, הוא אומר לי, כן.